ערב טוב, תודה רבה לכולכם שבאתם. האמת שאני, שלא כהרגלי, טיפה מתרגש, ואני מאוד שמח שכולכם באתם לחגוג איתי את הספר החדש שלי. האמת שזה מזכיר לי סיפור, ההגעה שלכם מזכירה לי סיפור שאחד הרגעים הכי קשים שהיו לי במשרד האוצר, זה שיום אחד, די לקראת הסוף, הזמינו אותי לפרידה של מנכ״ל האוצר דאז, יוסי בחר. שאיתו היו לי יחסים מאוד לא טובים, כי הוא היה פחות או יותר, אני אגיד את זה, משטאפ של אולמרט ואירזון, והרבה דברים. וכשהוא דיבר בפרידה, הוא אמר משפט שפשוט הכאיב לי, אני הרגשתי ממש כאב פיזי. הוא אמר שכשהוא ראה הרבה אנשים שבאים, הוא אמר ש... הוא בא לאוצר עם הרבה חברים, ועכשיו הוא רואה שהוא עוזב עם הרבה יותר חברים. ואני חשבתי לעצמי שאני באתי לאוצר עם מעט חברים, וחשבתי שעזבתי עם הרבה פחות. ועכשיו שאני רואה שכולכם באתם, אז אני מרגיש שטעיתי, אולי צברתי לי הרבה יותר חברים מה שאני חושב. אז תודה רבה שבאתם. אני רוצה להקדיש את ההרצאה הזו לאדם שהיה קרוב לליבי במשך כמה שנים, אבי הרמתי, זיכרונו לברכה, שהיה לי הזכות והכבוד למנות אותו לחשב מנהל מקרקעי ישראל, תפקיד משמעותי. הוא הלך לעולמו לפני כמה שנים. אבי היה איש גדול תרתי משמע, וזכיתי לא רק למנות אותו לתפקיד, ולא רק לעבוד איתו, אלא אפילו לעבור איתו איזושהי הרפתקה שאליה אני אדרש בסוף דבריי. מטרת ההרצאה שלי היום, כמו גם המטרה של הספר החדש, היא לנסות ולהסביר את חוסר המקריות שבין שני גורמים שמאפיינים את המשק הישראלי, ואנחנו אולי נוטים לחשוב שהם גזירת גורל, אולי נוטים לחשוב שאין קשר ביניהם. הגורם הראשון, או המאפיין הראשון, זו רמת העוני בישראל. רמת העוני בישראל היא הכי גבוהה במערב. 24.2% מהאוכלוסייה חיה מתחת לקו העוני. אגב, המדידה הזאת היא קצת מטעה, מכיוון שהיא עושה לנו הנחות. מדוע היא עושה לנו הנחות? מכיוון שבנוסחה שמחשבת את קו העוני, יש את ההכנסה החציונית בישראל. מכיוון שההכנסה החציונית בישראל ביחס למערב היא מאוד מאוד נמוכה, אז בעצם אנחנו קוראים לאנשים לא עניים בהכנסה שאם היינו משווים אותה להכנסה המערבית, הם היו מוגדרים כן עניים. במילים אחרות, אם היינו לוקחים את כל האוכלוסייה במערב ומחשבים את ההכנסה החציונית שלה וביחס להכנסה החציונית של כלל האנשים במערב, היינו בודדים כמה אנשים נמצאים מתחת לקו העוני, אז היינו עם מספרים שהם הרבה יותר גבוהים מ-30%. והיינו גם מגלים שמה שאנחנו קוראים לו עשירון שמיני ותשיעי, הם לכל היותר מעמד ביניים במערב. אבל גם עם ההנחה המקלה הזאת של 24% מקו העוני, שזה שימו לב, למעלה מ-30% מהילדים בישראל, שליש מהזקנים בישראל. כך שלטווח ארוך זה יהיה עוד יותר גבוה, אם לא נעשה שינוי. אבל המספר האדיר הזה, השיעור האדיר הזה של 24.2% מהאוכלוסייה, רבע מהאוכלוסייה, רבע. שחיה מתחת לקו העוני, השיעור הזה הוא כפול מהממוצע המערבי. כפול. וזאת כאשר אנחנו משווים את המערב, תופסים את נקודת ההשוואה בשנים שיחסית מדינות אירופה במשבר. אצלנו ה-24% זה פלט, משבר, לא משבר. אם נשווה את אירופה ללפני המשבר, לשיעור שהם יגיעו אחרי המשבר, אנחנו נגלה שאנחנו פי שלושה מהממוצע המערבי. למעשה, המדינה השנייה אחרינו רחוקה מאיתנו
במרחק אדיר. אנחנו אפילו לא מתחרים על המקום הראשון. אין לאף מדינה אירופאית סיכוי להתקרב אלינו. הנתון השני זו רמת השחיתות בישראל. עכשיו שימו לב, אני מאוד חשוב לי להקפיד על הביטוי. בישראל יש שחיתות, המדינה לא מושחתת. ולפעמים מצטטים אותי בצורה שגויה, ולא בגלל שאני שוגה בביטוי, כי אני רגיש לו. המדינה שלנו לא מושחתת, אין מדינה מושחתת. אין מדינות מושחתות, יש אנשים מושחתים, יש מדיניות מושחתת. וכאשר מצטטים לא נכון זה מרגיז, מכיוון שכאשר אומרים שהמדינה מושחתת, זה עוול כפול, עוול ראשון, כי בכל זאת יש לנו מדינה נהדרת. יש הרבה דברים להתגאות במדינה שלנו. זה נכון שיש גם דברים להביע ביקורת, אבל יש הרבה מאוד דברים שאנחנו גאים בהם. ובצדק. העוול השני הוא שאם חלילה המדינה מושחתת, אז אין מה לעשות. מה נעשה? נסגור אותה, נלך למקום אחר. לעומת זאת, מדיניות מושחתת אפשר לשנות. אפילו קל לשנות, לפחות ברמה המקצועית. אז רמת השחיתות בישראל היא מהגבוהות במערב. נכון? בתחום הזה יש לנו מתחרות קשות, אבל לא כאלה שהיינו שמחים להשוות את עצמנו אליהן. יוון, איטליה, אנחנו שכם אחד איתן. ונשאלת השאלה, א', מדוע זה כך? והאם יש קשר בין שני המשתנים? אז המטרה של הספר, וגם של ההרצאה שלי, היא לנסות ולהראות את חוסר המקריות שעומד מאחורי שתי עובדות היסוד הללו, ולנסות ולהסביר מדוע שתי התופעות הללו מלבות אחת השנייה ומחוללות ביחד, מתחוללות ביחד. אז כדי להבין זאת, בואו ננסה להגדיר תחילה שחיתות. אנחנו בציבור קצת מתבלבלים כיוון שהמשפטיזציה שעוברת עלינו, אני לא מביע ביקורת על המשפטיזציה, אני רק מתאר אותה. המשפטיזציה שעוברת עלינו מנחילה לנו מושגים משפטיים והופכת חצי מאיתנו לעורכי דין כתחביב. שחיתות, אנחנו יודעים, זה צריך מעטפה, צריך מעשה. אם לא הוכיחו את המעשה, אז אי אפשר להוכיח את עבירת השחיתות. ואם היה מעשה, גם צריך להראות שנגרם נזק. וגם אם נגרם נזק, זה לא מספיק, צריך להראות שהוא היה מודע. אותו אדם שעשה מעשה, גם הוא צריך להיות מודע. ואם הוא היה מודע, אז יכול להיות שהוא לא התכוון, אז צריך גם להראות מודעות וכוונה. יכול להיות שהייתה לו כוונה, אבל היא לא כוונה פלילית. אז ההגדרה של המשפטנים, תחת ההגדרה של המשפטנים, קשה מאוד להצביע על מעשה כשחיתות. אני זוכר שבחקירת המשטרה אמרו לי, בחקירת המשטרה על פרשת בנק לאומי, אמרו לי, אולי הצלת את אולמרט. וזה שמנעת ממנו לשדוד את הבנק לטובת חברים שלו, בעצם הצלת אותו. כי הוא לא עשה, התכוון, אבל הוא לא עשה, אין עשייה. מנעת. אבל אנחנו הכלכלנים מגדירים שחיתות אחרת. אנחנו הכלכלנים מגדירים שחיתות ציבורית במובן הבא. ראשית, מעשה יכול להיות גם באי עשייה. במילים אחרות, יכול להיות שאני עושה משהו, ויכול להיות שאני נמנע מלעשות משהו שחובתי לעשות. למשל, אם אני אחראי על הדיווחים הכספיים בשוק ההון, ואני לא רואה שהדיווחים בעייתיים ועל בסיסה מחלקים דיבידנדים שירוקנו את בעלי החוב, קרנות הפנסיה, מכרית הביטחון שלהם. פשוט לא ראיתי. ולכן נמנעתי מלעשות משהו. או אני הממונה על ההגבלים העסקיים, ואני לא שם לב. מאוד קשה להבין שמחירי הסחירות בקניונים עלו בעשר השנים האחרונות ב-200%. לא ראיתי. לא ראיתי שיש שם דואופול ששילש את המחירים.
בלי שהשתנו העלויות של התשומות. הדבר היחיד שהשתנה זה שהם הפכו להיות דואופול. לא ראיתי, לא הבנתי, נמנעתי. אז לא רק מעשה, אלא גם אי עשייה. הדבר השני, שמה שחשוב זה לא אם הייתה לי כוונה פלילית, אלא אם ההחלטה שלי לעשות או להימנע, היה מעורב בה שיקול זר, פחות במידה משמעותית. למשל, אם אתם תהיו אחראים על משאבים ציבוריים, ותגידו לאחת מהקבוצות הגדולות במשק שעד היום היה לה פטור ממכרז ונהנתה ממחיר מפולפל כלפי המדינה, תגידו לה שאתם מפסיקים לה את הפטור ממכרז, אורז הם לא יזרקו עליכם. עכשיו, מכיוון שהם מושקעים בעוד עשרות חברות, ויש להם שותפים עם עוד כמה בעלי הון אחרים, אז אתם עלולים לגלות ש-60-70% מהמגזר העסקי, פחות ברמה של החברות הגדולות, הוא אצל אותו גורם, שותפיו או חבריו. ומה אני אגיד לכם? כנראה שבגולף בקיסריה ביום שישי הם מדברים אחד עם השני. אז אם אתם תעשו מעשה שיפגע בהם, או לא תימנעו, אתם עלולים למצוא את עצמכם שאם אתם רוצים לעבוד במקום גדול, לא יהיה לכם עבודה אחר כך. זה שיקול זר. אם כתוצאה מכך אתם חוששים לבצע את האחריות שלכם ואת הסמכות שלכם, זו שחיתות. ברמה הכלכלית. ברמה המשפטית? לא. למה לא? לא עשית שום דבר. אין עשייה. רק נמנעת. אף אחד לא שיחד אותך, לא נתן לך תמורה. אפילו לא דיבר איתך. אז ההגדרה שלנו הכלכלנים שונה. היא מנטרלת את ה... היא מרחיבה את ההחלטה, או היא מרחיבה את המעשה ועולה לרמת ההחלטה. זאת אומרת, כולל החלטה לעשות, כולל החלטה לא לעשות. היא גם לא מחייבת תמורה ישירה. מה שהיא מחייבת זה האם בהחלטות שלך היו מעורבים שיקולים זרים. עכשיו, אני מניח שכל אדם שמקבל החלטות עוברות לו בראש מחשבות שאפשר להגדיר אותם כשיקולים זרים. זה ברור, זה טבעי. גם לי זה עבר בראש. השאלה, האם זה תפל, חשבת וזרקת, או שזה היה חלק משמעותי. לאו דווקא בלעדי, אבל חלק משמעותי מההחלטה שלך להימנע או לעשות משהו. אז ברגע שאתה מגדיר כך שחיתות, אנחנו רואים שהחלטות רבות מאוד, ומה שיותר חמור, הימנעויות רבות מאוד במשק הישראלי שלנו מוגדרות כשחיתות. הדבר הבא שחשוב הוא לא אם אנחנו בינינו מסכימים על ההגדרה. מה שחשוב זה האם הציבור, כולל הצרכנים ומשקי הבית, כולל המשקיעים, המקומיים, הזרים, סבור שההחלטות שמתקבלות כאן לעשות או להימנע מעשייה, נגועות בשיקולים זרים. וכאשר אנחנו שואלים את הציבור הזה, אגב, בסקרים בינלאומיים, שנעשים באותה מידה, באותה צורה, בכל העולם, אנחנו מגלים שרמת השחיתות הנתפסת הזו, בהגדרה הזו, היא מאוד גבוהה בישראל. כתוצאה מכך, משקיעים נמנעים מלהשקיע. עכשיו אני רוצה לתת דוגמה, אפילו כמה. תארו לכם את שוק הרכב. שוק הרכב מגלגל עשרות מיליארדי שקלים בשנה. עשרות מיליארדי שקלים בשנה. זה בעצם השוק הכי גדול, החלטת הקנייה הכי גדולה, למעט דירה. בדיור דיברתי כל כך הרבה פעמים, בכל כך הרבה מקומות, אז אני לא אדבר היום, אבל אני מקווה שאתם
יודעים מה אני חושב. בשוק הרכב, ועדה ציבורית בראשותי, מונתה על ידי הממשלה, על ידי שר התחבורה, לזהות את ההגבלים העסקיים בשוק הרכב. למה היא מונתה? כי באותה נקודת זמן, היה לשר התחבורה אינטרס לבצע רפורמה. ראש הממשלה אמר, תהיו כחלונים. זה היה פרמטר חשוב במאבקים הפוליטיים. כך חשבו. קרא לי שר התחבורה, אמר לי במילים האלה, אני מתחייב לעשות כל מה שתגיד, והסיבה היחידה שיכולה להיות לי שאני אכעס עליך, אם אני אגלה שיש איזה אבן שלא הפכת, אם תפספס משהו. אני רוצה את הרפורמה הכי גדולה שיכולה להיות. ישבנו חצי שנה, וזיהינו 52 הגבלים. 52 הגבלים. שהערכנו אותם בנזק לציבור של 2 מיליארד שקל בשנה, כל שנה. רכב על הטיפולים והביטוחים והחלפים, לא רק הקנייה. כמובן, חלק גדול זה הקנייה של הרכב, אבל זה לא רק. 52 הגבלים, אחרי שישבנו בוועדה למעלה מחצי שנה. עכשיו, אני מבטיח לכם שפספסתי, מבטיח לכם. בטוח שיש עוד כמה עשרות שלצערי לא זיהינו. ה-52 הגבלים האלה הוגשו עם המלצה ספציפית מה לעשות עם כל אחד ואחד. וגם מה דרך הפעולה כדי להסיר אותם. חלק מחייב החלטות אדמיניסטרטיביות, חלק תקנות בכנסת, חלק גם חקיקה ראשית. אבל באותה עת, כאשר הוגש הדוח לשר התחבורה, ראש הממשלה כבר חשש ממשה כחלון, מאחרים, ופתאום השרים הבינו שאולי לעשות רפורמות שמטיבות עם הציבור, זה לא בהכרח הדבר הכי טוב כדי לקבל את העדתו של ראש הממשלה. הדבר הנוסף שהם הבינו, שאם זה כך, בשביל מה להתעמת עם טייקונים? מה יצא מזה? אבל יש בעיה, יש עכשיו דוח על השולחן. מה עושים? אם ראש הממשלה היה מבהיר את כוונתו כמה חודשים קודם לכן, אז לא הייתה מוקמת הוועדה. או אם הייתה מוקמת, היו שמים איזה יסמן, שאומרים לו מה לכתוב, מה למחוק, מה להפוך, מה לא להפוך. אבל ראש הממשלה כנראה התמהמה. אז מה עושים? מבקשים עזרה, ופתאום אתם רואים שרשות המיסים מפרסמת דוח. על מה? על רמת המיסוי, אולי על האפסות שהרשות מתנהלת אל מול החברות הגדולות במשק, אולי על זה שפטרו את רוב החברות הגדולות במשק ממיסים, ואת רוב נטל המיסים הטילו על משקי הבית והצרכנים. לא, לא זה. אולי על מדיניות מיסוי באופן כללי. לא, אולי על מיסוי הרכב. לא. מדוע לא? כיוון שהוועדה לא עסקה במיסוי הרכב, זה לא היה במנדט שלה, רק בהגבלים העסקיים. אז על מה כותבת רשות המיסים, שלמיטב זיכרוני וידיעתי אחראית על המיסים? היא כותבת דוח ומפרסמת אותו לציבור, על כך ששוק הרכב הוא שוק מאוד תחרותי. עכשיו אני שואל את עצמי, מי קיבל החלטה ברשות המיסים להפנות משאבים כל כך יקרים במקום מלרוץ אחרי חברות הגדולות שלא משלמות מיסים ומתחמקות?
להפנות את האנשים החשובים והיקרים האלה מעבודתם החשובה, ושילכו לעבוד על התחרותיות בשוק הרכב. שאלה? שתיים, מה זה עניינם בכלל? לא רק מי הזמין את זה ומי ביקש זאת. מה זה עניינם? מה עם הממונה על ההגבלים? לא. ולמה לפרסם לציבור? נניח, עשיתם. למה לפרסם לציבור? מה, רשות המיסים כל כך שקופה? אם היא כל כך שקופה, אדרבה, שיראו את הפרוטוקול של אותו דיון שבו התבקשה העבודה. שיחשפו את כל השומות שהם ויתרו על מיסים לכל החברות, או לרוב החברות הגדולות. שישלפו את הפרוטוקולים שבהם הם מראים מה הכדאיות של חוק עידוד השקעות הון. למען האמת, אני לא הוגן. אי אפשר, הם לא יכולים לפרסם את הפרוטוקולים האלה, כי אין פרוטוקולים כאלה. תנוח דעתכם, זה לא שהם מסתירים, כי גם דיון גם לא יתקיים. לא מתקיימים דיונים כאלה. כי אם נקיים דיונים, אולי גם יהיו תוצאות לדיונים, ואז אי אפשר להימנע. עכשיו, זה שוק הרכב. אני רוצה לחדד את ההבדל שבין שחיתות לפי כלכלנים לבין שחיתות לפי משפטנים. בסיפור יפה, שמספר אותו קורנליוס טקיטוס, ההיסטוריון הרומי, הוא מספר זאת על טיבריוס קיסר. טיבריוס, במאה הראשונה לאחר הספירה, מגיע יום אחד לסנאט, והוא מגלה שהסנאט כולו עושה דיון, כמה מאות של חברים, עושה דיון במעמדה הכלכלי של משפחה של סנאטורים, שהפסידה כסף רב בעשור האחרון בכל מיני דברים, נכסיה ירדו, וכיוון שעומד להיות צנזוס בעוד שנה או שנתיים, הצנזור יגלה מה שהם לא מגיעים לרמת ההון הנדרשת כדי לשבת בסנאט. הונם ירד מתחת לרף מסוים, ולכן הם לא יכולים להיות סנאטורים עוד. וזו משפחה ותיקה, מלח הארץ. בטח הנשיא דאז קרא לה ראש המשפחה העובד הסוציאלי של רומא אולי באותה תקופה. והעובד הסוציאלי הזה של רומא צריך קבל, זה תוספת שלי, זה לא בטקיטוס, פשוט נזכרתי שהנשיא פרס קרא לנוחי דנקנר לפני שנתיים, ואני מאוד אוהב את הנשיא פרס דרך אגב, שלא תבינו לא נכון, קרא לו העובד הסוציאלי של המדינה. בהי הידיעה. אז הסנאט מתכנס ומחליט לתת מענק מקופת הציבור לאותה משפחה כדי להעלות אותה מעל הרף המינימלי. ואז בצנזוס הקרוב מה יגלו? שיש לו הון מינימלי, הוא יכול לשבת בסנאט. יפה מאוד. מגיע טיבריוס ומסרב לאשר את ההחלטה. הוא אומר להם, מי שמחלק את קופת הציבור לחבריו, סופו שימלא אותה חזרה בעוולותיו. עכשיו שימו לב, לפי המשפטנים אין פה שחיתות. מדוע? המשפחה לא שיחדה אף אחד. זה לא אדם אחד ספציפי קיבל החלטה, אלא חבורה של 300 סנאטורים. 300 סנאטורים. אתה לא יכול להגיד של 300 סנאטורים יש כוונה פלילית.
כוונה זה של אדם. אבל לפי המשפטנים, רחוק לא נגיע. לפי הכלכלנים, ולפי השכל הישר, זה אבו אבו השחיתות. עכשיו אני רוצה לקפוץ 2,000 שנה, ולספר לכם סיפור נוסף, שבו ננסה להבין. וכבר מראש אני אומר לכם, אני בטוח שכל המעורבים היו צדיקים, ישרים, ואם יעברו לכם מחשבות אחרות תוך כדי הסיפור, אני מטרה בכם, אתם רואים צל הרים כהרים, אתם חושדים בקשרים, ובכלל אתם נראים לי אנשים קצת מסוכנים. אז מראש בואו נזכה את כולם, בוודאי ברמה החוקית והמשפטית. אבל, יום אחד, בלי אבל, סליחה, נקודה. יום אחד, נודע לנו, כשהייתי חשב הכללי, שהקיבוצים הגיעו להסכם למחירת תנובה, לקרן אייפקס ולבנק לאומי, עסקה שבנק לאומי יהיה שותף וממן, קרן אייפקס בראשות דוקטור זהבית יוסף, סליחה, הדוקטורט שלה לא היה, סליחה, גברת זהבית יוסף. ועל פי הסדר הקיבוצים, המדינה כידוע לכם מכספי משלמי המיסים, שילמה מיליארדים רבים מאוד לקיבוצים, אני לא מותח על זה ביקורת וגם לא משבח את זה, אני רק טוען כאן עובדה, אני לא רוצה להסיט את הדיון. אבל בין אם זה טוב, בין אם זה רע, בהסדר הקיבוצים המדינה נתנה מיליארדים רבים, אם אני לא טועה 7 מיליארד, אבל אני לא סגור על זה כרגע, ובתמורה היא קיבלה את הזכות לקבל 7% מהמניות והזכויות שיצמחו לקיבוצים, כאשר תנובה תתגבש לחברה ותימחר. והנה, היא נמכרת. מה המדינה זכאית לקבל? 7%. אגב, המחירה הייתה לפי מחיר מאוד מוזר, ואני אפרט אותו עוד מעט, של מיליארד דולר. כאשר עיון קל בקרקעות של תנובה בתל אביב, בלי הערכת שווי אפילו, מראה לך שאין סיכוי עלי אדמות שזה שווה פחות מ3 מיליארד דולר. אבל עניינם של הקיבוצים לזרוק את כספם, סליחה, כספכם בעצם. אבל לא משנה, פרט שולי הם מסרבים לתת את ה7% למדינה. מאוד כעסתי. ביקשתי יפה, ביקשתי פעם שנייה יפה, וכאשר נהניתי בתשובה שלילית, החלטתי לפנות לבית המשפט, להגיש צו מניעה נגד ההסכם. החשב הכללי הוא הבעלים הפורמלי, החוקי, של כל נכסי המדינה וזכויותיה, ולכן זו לא רק סמכותו, זה חובתו. אם הייתי נמנע, זו שחיתות. כמובן, רק לפי הכלכלנים. איך ניגשים לבית המשפט? צריך לשלוח את עורך הדין שלך. בממשלה, עורך הדין שלך זה היועץ המשפטי. היועצת המשפטית של משרד האוצר, גברת ימימה מזוז. קבעתי איתה שיחה דחופה, וישבתי עם העוזר שלי ואיתה. ולתדהמתי, היא מודיעה לי שעל גופתה המתה. היא תיתן למדינה ולי לפנות לבקש צו מניעה נגד ההסכם, נגד העסקה. אני שואל, למה? מה זאת אומרת על גופתך המתה? ולמה זה עניינך בכלל? היא אומרת לי שזו עסקה מאוד חשובה למשק, מאוד חשובה למשק. אמרתי, למה זה חשוב למשק? אני לא מבין. ואת בטח לא מבינה. ובין אם זה חשוב למשק ובין אם זה לא חשוב למשק, אין סמכות חוקית לוותר על זכויות בהיקף של עשרות רבות, איזה עשרות? מאות רבות של מיליוני שקלים, כי למישהו חושב שאולי למשק ככה או אחרת. אני לא אוותר ואני אפנה ליועץ המשפטי לממשלה.
אז היא אמרה לי, אני מזכירה לך שזה אח שלי, אתה יכול ללכת, הוא לא ייתן לך, אני כבר דיברתי איתו. עכשיו, אני נראה לכם אדם נחמד ונעים, ובדרך כלל זה גם כך, אבל הרגשתי את דמי עולה לראשי, כמו שאומרים, מכיוון שלוקח לו איזה 4 שניות, למזלי, בשנייה השלישית תפס אותי העוזר בברך, ואמר לי, שכחתי להגיד לך שגיליתי משהו. אמרתי לו, בסדר, אחר כך תגיד לי. לא, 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 זה עכשיו חייבים. אמרתי, אני פה באמצע. הוא אומר לי, תאמין לי, כדאי. טוב, מה? אני לא יכול לידע. זזנו רגע הצידה, אומר לי, תשמע, אתה לא מאמין? מצאתי את הסדר הקיבוצים המקורי, בתיקים שלנו. שזה יפה. החשב הכלי, אגב, זה גוף מסודר. אמרתי לו, בסדר, אני לא מוזיאון ישראל ולא ארכיון, מה זה מעניין אותי? הוא אומר לי, כן, אבל גם קראתי אותו ומצאתי שם סעיף מאוד מעניין. מה הסעיף? מתברר שאתה אישית צריך לחתום שהקיבוצים עמדו בכל תנאי הסדר הקיבוצים באופן מלא. אמרתי, טוב, אם אני לא חותם? הוא אומר, אם אתה לא חותם, לפי החוק, הם צריכים לשלם 50% מס. אז אני מציע שנוותר על השבעה, נלך על ה-50. חזרתי לימימה, אמרתי לה, אין בעיה, לא צריך. חזרתי בי, לא צריך. הודעתי להם שאנחנו רוצים 50% מס. עכשיו, אתם מתארים לעצמכם שהם מאוד לא אהבו את זה, אבל בסופו של דבר לא נשארה להם ברירה ונתנו לנו את ה-7%. אבל הסיפור לא נגמר. מיד עם קבלת ה-7% מגיעה הדרישה של אייפקס, שאנחנו נמכור להם את ה-7%. באיזה מחיר? של $1 מיליארד. עכשיו, אני מקווה שאני לא מסבך אתכם, אבל עוד שני פרטים קטנים. אחד, יחד עם המניות, אייפקס נאלצה, או לא נאלצה, לא יודע, זה היה חלק מהעסקה, לתת לקיבוצים גם אופציה. מי שרוצה למכור את המניות, בעצם הם נתנו להם אופציה למכור. נתנו להם אופציה למכור במשך 3 שנים במחיר של $1 מיליארד. מי שרצה מחר היום, מי שירצה ימכור בעוד חודש, מי שירצה לחכות, ימכור בעוד 3 שנים. יש לו 3 שנים את הזכות למכור. במחיר של המיליארד. הרוב ממשו, אני קיבלתי את המניות ואמרתי, אני טוב לי המניות של תנובה. אז מגיעה הדרישה למכור, והפרט השולי השני ששכחתי לציין לכם, זה שאיך נקבע המחיר של $1 מיליארד? למה מיליארד? למה לא 2? למה לא 4? למה לא חצי? אז מתברר שהקיבוצים זה אנשים מסודרים, והם עשו את העסקה על בסיס הערכת שווי. אחלה. שהראתה שהעסק שווה מיליארד, אני מעגל. מי עשה את הערכת השווי? אייפקס. הודיתי לאייפקס על הבקשה, ההצעה המחמיאה למכור להם את המניות שלנו, וסירבתי. ואז הם מאיימים שאם אנחנו לא נמכור, הם מבטלים את העסקה. בבקשה. ואז עוברים שבועות אחדים, וקורא לי שר האוצר לדיון מיוחד. האדון א' הירשזון. שמעתם על האקזמפלר הזה? ואדון א' הירשזון יושב יחד עם מנכ״ל האוצר והממונה על התקציבים ויושבים, וכמובן הייעוץ המשפטי, ויושבים, ומה הם עושים? לוחצים אותי למכור. אומר הממונה על התקציבים, אנחנו צריכים את הכסף, חייבים את הכסף. עכשיו אני אספר לכם עוד פרט שולי, אני מתנצל על התסבוכות. כאשר המדינה מוכרת נכסים, מפריטה, ההכנסות לא נספרות בתקציב. זה לא חלק מהתקציב. לפי כללי החשבונאות, בכל זאת אתם בקריאה אקדמית אונו,
אז לפי כללי החשבונאות, אתה בעצם מחליף נכס בנכס. אז אתה לוקח את התמורה, החלפת נכס בנכס אחר, מזומנים. זה לא הכנסה. אז זה לא מקטין את הגירעון, זה לא נכנס כהכנסה תקציבית, ולכן זה בכלל לא עניינם של אגף תקציבים. מה כן אתה עושה? אתה מחזיר חובות, וזה חלק מתזרים החוב בעצם שלך. אתה יכול לגייס פחות. עוד פרט שולית, זה שכשאני נכנסתי להיות חשב כללי ב-2003, הגירעון היה 40 מיליארד שקל, או רגע, סליחה, כן, קצב של 45 מיליארד שקלים גירעון. בקצב של היום זה כמו 80-90. אבל ב-2007 הבאנו את הגירעון, אתם יודעים לכמה? אפס. אפס. זאת אומרת שאנחנו גם תזרימית לא זקוקים לכסף. אז אמרתי לו, סליחה, זה בכלל לא נכנס לתקציב, ולכן זה לא עניינך, אתה ראש אגף תקציבים, אתה לא החשב הכללי. אז אומר המנכ״ל, או שזה היה שוב פעם ראש אגף תקציבים, אני לא זוכר, שאני פוגע במדיניות הממשלה, אם אני לא מוכר. אמרתי, קודם כל אני שמח שיש מדיניות, אבל אם תסביר לי רק מהי. להפריט, אנחנו בעד להפריט. אמרתי לו, בבקשה, יש לך 102 חברות ממשלתיות, לא ראיתי שאתה כינסת דיון להפריט, אף אחת מהן. למה רק את זאת? וחוץ מזה, אתה החשב הכללי? אתה רוצה להיות החשב הכללי? תחכה שאני אלך, תהיה החשב הכללי ותפריט מה שאתה רוצה. זה לא סמכותך, לא אחריותך, לא עניינך, ואני לא מבין מה זה הדיון הזה בכלל. כשאני מספר לכם את זה כאילו זה שתי דקות, זה דיון של שעה. טוב, אומר אירזון, אנחנו מנהלים דיון, אני רוצה לשמוע את כל הדעות. טוב, בסדר, תשמע את כל הדעות. פונה למנכ״ל, מה דעתך, מה עמדתך, פונה לראש אגף תקציבים, מה דעתך, מה עמדתך, וכן הלאה וכן הלאה. והם כולם בעד. אומר לי, מה לך יש להוסיף או להגיב? אמרתי לו, שום דבר אין לי, אין לי יותר מה להגיב. אמר לי, אוקיי, אז אני לא השתכנעתי מעמדתך ואני מבקש שאתה תמכור את המניות. אמרתי לו, אני מודה לך על הבקשה, רק תזכיר לי, זה לא סמכותך הרי. אז מכוח מה אתה מבקש ממני? אם אתה מבקש ממני כאלף הירזון, אז אני מודה לך על הבקשה ודוחה אותה. אם אתה מבקש ממני כשר האוצר, אז בוא תזכיר לי רק מאיזה סמכות ובאיזה סעיף בחוק. כי אני מכיר רק חוק נכסי מדינה, וכתוב שם החשב הכללי בלבד, שזה אני. אני לא מוכר. נהיית מאומה. וככה זה נמשך. נמשך ונמשך. והישיבה מתפוצצת וקובעים עוד אחת. ולמרבה המזל, אחרי כמה שבועות עוצרים אותו. חוזר אולמרט, נמשכים הלחצים. ככה זה מלווה אותי שנה. עד מתי? עד שאני הולך. טוב, בסוף אני הולך. אין מה לעשות. כל דבר רע בסוף נגמר. מגיע המחליף שלי. מאיפה הוא מגיע? מבנק לאומי. מבנק לאומי. אלא מה? כיוון שבעסקה יש את בנק לאומי, היא חלק מהרוכשים, ומה שיותר חשוב, היא המממנת. אז אסור לעסוק בעניינים שמהם באת, לפחות שנה, אלא אם כן, יש לך אישור מהייעוץ המשפטי, או לכל הפחות, הייעוץ המשפטי שאחראי על בדיקת ניגודי העניינים ויישום הכללים, או לכל הפחות הוא לא מורה לך להימנע. אז אני לא יודע אם נתנו אישור, או לא הורו לא להימנע, בכל מקרה הוא לא נמנע. ומה הוא עושה פחות או יותר בשבוע הראשון שלו? מוכר אותם, 7%. את ה-7% תמורת החלק היחסי במיליארד דולר, רק שתבינו, הפסדנו בעסקה הזאת סדר גודל של 0.5 מיליארד שקל. 0.5 מיליארד שקל הפסדנו. אוקיי, מלא. יכול לקרות. עוברים עוד חודש או חודשיים, ומודיע קובי אבא בראש אגף תקציבים שהוא עוזב את האוצר. יחכה שנת סינון כחוק. ולאן הוא ילך? לבנק לאומי, כמובן.
עובר עוד שבוע או שבועיים, ואמא מזוז גם הודיעה שהיא עוזבת את האוצר. ולאן היא הולכת? היא ממונה להיות היועצת המשפטית של תנובה. אבל קובי אבר חיכה לפחות שנה, לפי החוק. היא מגישה בקשה לבית המשפט המחוזי בירושלים לפתור אותה משנת הצינון. למה? כי היא לא נגעה בענייני תנובה מאז שהיא שתתה חלב בשנת תרפפור. לא נגע, ולכן אין לה ניגוד עניינים, ולכן צריך לפתור אותה מהצינון. אני קורא זאת, אני כבר פה בקריירה האקדמית כבר, חזרה. אחד המנהגים המקובלים באוצר שהיה מאוד מאוד מתואב בעיניי, זה שתוקפים משהו בתקשורת, משהו, בדרך כלל מישהו, בתקשורת, ועושים את זה גורמים בכירים באוצר, גורמים אנונימיים, מתחבים. אני לא נהגתי כך מעולם. כשהיה לי מה להגיד, אני אומר בפי לציטוט. הרמתי טלפון לעיתון המאוד לא אהוב עליי, כי זה התפרסם שם, ידיעות אחרונות, וביקשתי שיצטטו אותי. הנה היומן שלי עם הפגישות, הנה, שהיא נכחה בהם. זה בבוקר הדיון בבית המשפט. היא הגישה תצהיר לבית המשפט שהיא לא נגעה בתנובה. היא מזדרזת לקרוא את העיתון בבוקר ובו הדברים שלי, ומזדרזת להגיש תיקון לתצהיר, פשוט נשמט מזיכרונה. שכחה, קורה, לא קרה לכם? המינוי מבוטל. עכשיו, מה אתם אומרים על הסיפור הזה? מעשה היה? לא היה. הימנעות? לא הימנעות. מי אחראי? מה אחראי? הייתה כוונה? מישהו דיבר? ברור שלא. זה הרי לא יכול להיות. האם זה עמד לנגד עיניהם התפקידים הבאים? אני בטוח שלא. לא יכול להיות שלא. אבל תגידו לי, אני רוצה לשאול אתכם עוד משהו. האם הדעה שלכם, תגבשו אותה. קחו 3 שניות. 1, 2, 3. צילמנו. עכשיו בואו נראה אם הדעה שלכם תשתנה. אם אני אספר לכם את כל הסיפור, כי אני התחלתי מפרק ב'. את פרק א', שקרה כמה חודשים קודם לכן, לא סיפרתי. כמה חודשים לפני שבאו אלינו שלא רוצים לתת לנו את ה-7% וכן הלאה וכן הלאה, שגם זה נמתח חודשים, כן? בשנת 2003, כל שנה ראש הממשלה ופורום מנהלי כספים בישראל מחלקים 2 אותות הוקרה למנהלי הכספים המצטיינים במדינה. בשנת 2003, עבדכם הנאמן קיבל לצידה של מי שהוצגה אז כדוקטור, היום אנחנו יודעים שהיא רק גברת, זווית יוסף. זכינו שנינו באות. וכחלוף כשנתיים, או יותר קצת, 2.5, מתקשרת אליי זווית יוסף, ואומרת לי, תשמע, המנכ״ל של אייפקס העולמי, או האירופאי, או ה... לא יודע, משהו גדול, מגיע לארץ, אני רוצה לעשות ארוחת ערב, הוא בא לבחון האם כדאי לאייפקס להשקיע בישראל. אני רוצה לעשות ארוחת ערב אצלי בבית, איזה 20 אנשים, וחשוב לי, אם אתה תהיה תסכים, תבוא גם אתה ביום שישי בערב, ותספר כמה הכלכלה שלנו מוצלחת, כמה הרפורמות מעלות את הצמיחה וכן הלאה וכן הלאה, כדי שהוא ישתכנע שיש פה אופק להשקעות. ואני חושב על זה. עם אייפקס אין לי שום קשר, לא מכרתי להם שום דבר, הם לא תלויים באף החלטה שלי, ככה חשבתי. אז אין שום דבר רע, מה רע? החשב הכללי גם אחראי על
הייצוג של ישראל בפורום בינלאומי, חברות דירוג, וזה חלק מה... לא חלק מרכזי מהתפקיד, אבל זה חלק, וזה נחמד. והיא אומרת לי, מה שהיה נשמע לי קצת מוזר, אבל אומרת לי, תשמע, יום שישי בערב, אתה בטח עם המשפחה, תבוא עם אשתך, מה אכפת לך? ככה גם תענה מערב עם אשתך, וגם אני, אנחנו נראה אותה, אנחנו בטוחים שהיא אישה מקסימה, והם צודקים. אמרתי, בסדר. אמרתי לאשתי, היא לא אוהבת את זה כל כך, אני יותר תיאטרלי. אבל בסדר, הלכנו. הלכנו, אנחנו מגיעים, ואנחנו רואים את אותו מנכ״ל, רואים את זהבית יוסף, וזהו. אין אף אחד. אשתי עושה לי ככה, 20 איש, מה? אנחנו לבד. תשמעי, זה מה שאני הבנתי, אני לא... דבר אחר כך. בכל זאת, אנחנו פה. טוב, אני מדבר על כלכלת ישראל וכן הלאה, אבל בסדר, אוקיי. אחרי כשעה, הם אומרים לי, תשמע, האמת ש... רצינו להיפגש איתך בצורה לא פורמלית, כי אנחנו שוקלים לקנות מוסד פיננסי מאוד גדול בישראל. ואנחנו צריכים מנכ״ל, וחשבנו עליך. אמרתי להם, תשמעו, קודם כל תודה רבה, זה מאוד מחמיא לי. אבל אני, אמנם אחרי האמצע של התפקיד כבר, מסתכל, כבר רואה באופק את סוף התפקיד, אבל אני לא חושב שזה ראוי שחשב כללי יחפש עבודה, או אפילו יקשיב להצעות עבודה בעודו בתפקיד. אז אני מודה לכם, אבל אני לא רוצה לדון בהצעה כזאת. אנחנו חוזרים הביתה, ואני אומר לאשתי, תשמעי, זה ממש מוזר העניין הזה. נכון שכל החשבים הכלליים הלכו להיות מנכ״לים של בנקים. זה נכון. אבל הם לא הלכו להיות מנכ״ל בדקה שהם עזבו. הלכו להיות משנה למנכ״ל, סמנכ״ל, שנתיים, להכשיר אותם, ואז ממנים אותך למנכ״ל. לא מיד. זה נכון שאני באתי עם ניסיון עסקי כשלהם לא היה. לחשבים הכללים שלפניי היה אפס ניסיון עסקי. אפס. הם באו רק מהאוצר, אני היחיד שבאתי מבחוץ. וזה נכון גם שיש לי אותות ואיתורים שלהם אין. אבל עדיין אני חושב שזה מופרז למנות אותי למנכ״ל של גוף פיננסי גדול, בלי איזה תקופת הכשרה באמצע. ולכן זה לא נראה לי, לא מבין את זה. לא מבין. אחרי חצי שנה, כאשר עלה הסיפור של תנובה, שאלתי את עצמי, יש קשר? אין קשר? ברור לכם שאחרי שעזבתי את התפקיד, לא קיבלתי אף הצעה מ-APACS. גם לא מבנק לאומי, כן. אז אם אנחנו מבינים את הסיפור הזה, בואו ננסה לאפיין את השחיתות שאנחנו הכלכלנים קוראים בצורה טובה יותר. בעצם השחיתות הזו קשורה בטבורה עם סמכות ואחריות. מכיוון שבניגוד למשפטנים אנחנו כבר לא קושרים את זה עם מעשה, אלא עם החלטה. אז זה מחייב סמכות ואחריות. אז בואו נראה איזה סוגי סמכויות יש בה ברשות המבצעת, שיכולות להיות קשורות עם בעיות של שחיתות. אז האחד, זה הסמכות שנוגעת לזכותה של המדינה לקבל משאבים, למשל מיסים, תמלוגים,
מוכרים נכסים ומקבלים תמורה. הסיפור של תנובה עם השבעה אחוזים הוא דוגמה, אבל יש עוד דוגמאות. האם נראה לכם סביר שרק ב-2005, כשאני הייתי חשב כללי, או 2004, לא זוכר מתי התחלתי את זה, נעשה לראשונה ביקורת על התמלוגים שמשלמת חיל מכוח חוק למדינת ישראל? לפני זה לא עשו ביקורת? נראה לכם נורמלי? זה משאבים של מיליארדים? מיותר לציין ששש דקות בערך אחרי שהמבקר, שאגב, סליחה על החשדנות, אני כנראה כן חושד בקשרים, שלחתי ביקורת סמויה. אבל שש דקות אחרי שהוא הגיע לחומרים, הוא מתקשר אליי ואומר לי, תשמע, רימו אתכם. מאות מיליונים. לקח לו שש דקות. זה נראה סביר? איפה היו מי שאחראים על הסיפור הזה לפניכם? האם הם לא חשבו או שנמנעו? לא יודע, אני באמת לא יודע. אבל כאשר יש למדינה זכות לקבל משאבים והיא לא מפעילה את סמכותה, כמו לשלוח ביקורת, כמו להגיש תביעות, כמו לחלט ערבויות. אתם יודעים שאני, אולי ההישג שאני הכי גאה בו, בתקופתי באוצר, זה שאני הראשון בהיסטוריה של מדינת ישראל שחילט ערבויות. מטעם הממשלה. לא חילטו עד אז. כלום. אתה לא משלם. אומרים לך, נו, נו, נו. יפה, מבקשים יפה. נראה לכם נורמלי? אז זה קטגוריה אחת, של בעצם סמכות שנוגעת לזכותה של המדינה לקבל משאבים שמגיעים לה.